ליימינס ומורדכי. ינון? יאללה, אוקיי. אורי, ינון הוא מרכזנית. אורי הוא שלמור ומיכל יקלריץ. אוי, אני מדברת גם כאילו במבטאים. היי, אנחנו נשבענו לינון שלא יצטרך להציג פה כלום. אחרת זה לא היה קורה. אחרת הוא קם והולך. אחרת זה לא היה קורה. לא, נכון. בסדר, אבל אוקיי. למה? לא, לא, בסדר. טוב, יאללה. זה מרכזנית מדבר. ינון. למה, עשית הדור אוכלי? לא. לא. ינון, חייג. כן. הוא הכניס פלאגי. שלום, אני מדברת עם מר מורדכי שלמור. כן. יש לך שיחת גומה, נכנסת מאוסטרליה. כל דקת שיחה תעלה לך 20 לירות. האם אתה מאשר לקבלת השיחה? נו, בוודאי, בוודאי. אז אני מחברת אותך באופן מיידי לשיחה הנכנסת מאוסטרליה. שלום, אני מדברת עם מר יחזקאל קליימינס. כן. יש לך שיחה קובעת הנכנסת מארצות הברית, כל דקת שיחה תעלה לך 20 לירות. האם אתה מאשר את קבלת השיחה? אפשר לדעת מי מארצות הברית מצלצל אליי בשיחת גוביינה? כן, כן, אדוני, היא אומרת שהיא אחותך, אחותה של אשתך, רחל. אם כך, אז בוודאי שכן, בוודאי. על פי החוק, אני צריכה להזכיר לך שכל דקת שיחה תעלה לך 20 לירות. האם אתה מאשר? נו, טוב, בסדר, בסדר. אז אני מחבר אותך באופן מיידי לשיחה נכנסת מארצות הברית. הלו? הלו? יורצקו? הלו? יורצקו? הלו? יורצקו? יורצקו זה אני, טילוש! מי? טילוש, טילוש! מי? יורצקו זה אני, טילוש! מי זה טילוש? יורצקו, קוקה בוקה קוקה להה! מה? יורצקו? זה יורצקו. יורצקו, אתה שומע אותי? אדוני, אני שומע אותך, מי אתה? יורצקו, זה לא הזמן ותעלולים. מי זה יורצקו בכלל? יורצקו, אתה שומע אותי? אתה שומע אותי טוב? אדוני, אני שומע אותך טוב, אני לא יודע על מי אתה חושב שאתה מדבר, לא קוראים לי יורצקו, ואני לא יודע מי זה טילוש. מה זה? מי זה? רגע, רגע, מי אתה? אני יחזקאל. מה יחזקאל? מי יחזקאל? אתה באוסטרליה? אדוני, אמרתי שאני יחזקאל, ואני לא יודע על איזה אוסטרליה אתה מדבר. אז אתה לא באוסטרליה? אדוני, לעבוד על אנשים בשיחת גוביינה, תתבייש! שמנדריק, זה אני שמחכה לשיחת גוביינה מאוסטרליה. ולא, זה אני שממתין לשיחת גוביינה מארצות הברית, ואני משלם 40 לירות לדקה. ואני לא משלם פה 20 לירות לשיחת הגוביינה הזאת? אני לא יודע מי אתה, ואני משלם כאן 60 לירות לדקה לשיחת גוביינה מארצות הברית. כל הבוקר הזה אני מחכה לשיחת מאוסטרליה, ועכשיו קיבלתי הודעה שאחי יורצקו מצלצל אליי בשיחת גוביינה מאוסטרליה. ואם הוא מצלצל מגוביינה, זה אומר שהשיחה מאוד חשובה. אדוני, זמן זה כסף, תרד לי מהקו. מי אתה? קיבינימט. ומי לעזאזל אתה? אני מרדכי, ואני מבקש ממך לרדת מהקו. אתה מתחזה ואתה עולה לי כסף, מי אתה ומאיפה אתה? תגיד לי את האמת אם זאת שיחה אמיתית. ברור שזאת שיחה אמיתית, אבל אני אמור להיות מקושר בטלפון לאחי שחי באוסטרליה. שאלתי אותך מי אתה ומאיפה אתה? תגיד לי את האמת אם זאת שיחה אמיתית. אני מרדכי, ואני קצין בצבא, וחי במעוז אביב. עכשיו תרד בבקשה מהקו. אתה שקרן, אתה ממעוז אביב? מה, אתה עובד עליי? מאיזה בית אתה ממעוז אביב? קדימה, קדימה, תרד כבר מהקו. זאת כנראה שיחת מצוקה מאחי, אם הוא מתקשר אליי בשיחת גוביינה. אם רק הייתי רואה אותך, הייתי מכניס לך כזה אגרוף שתלמד ממנו פעם אחת ולתמיד לא להתל באנשים. אמרת שאתה ממעוז אביב? תוכיח לי אם תגיד מאיזה בית אתה. אני ממעוז אביב, אני מבית מספר 8, רד כבר מהקו כבר קיבינימט. שקרן, אני ממעוז אביב בעצמי, אני מבית 8 במעוז אביב, איך ייתכן ששנינו נהיה בנוסף לכל על אותו קו טלפון בינלאומי? ועליך אני מבזבז עכשיו 80 לירות בשיחת גוביינה. נו תתבייש, תנתק כבר את הטלפון. תנתק אתה את הטלפון, תנתק את הטלפון מיד ועכשיו. אבל אני מחכה לשיחה מארצות הברית, או שיחה עם אחותה של אשתי רחל, אני הייתי ראשון על הקו, אז אתה תנתק. חתיכת דרק! אתה לא שומע מה שאני אומר לך? זאת כנראה שיחת SOS! SOS מאוסטרליה! אכפת לי כי קליפת השום תנתק, נו תנתק כבר! איך אמרת קוראים לך? יחזקאל! אז אני אומר לך מה יחזקאל, אתה משיגונה, תרד כבר מהקו! אתה תרד מהקו, אני אשרוף 1,000 לירות על השיחה הזאת ואני אשאר על הקו הזה גם בעלות של 1,000 לירות עד שאתה תנתק! חתיכת חולרה! או שאתה עשיר שיכול להרשות לעצמו לבזבז 1,000 לירות על שיחת גוביינה, או שאין לך שכל ואתה בוחר לעבוד על אנשים. לא ייתכן שגם אתה מדבר מישראל משכונת מעוז אביב ועוד מבית 8. אני קצין גבוה בצבא, אתה תיזהר ממני! אני לא יורד מהקו הזה, הבנת אותי? אתה פושע! פושע! לא יכול להרשות לעצמי לשלם 20 לירות לדקה על השיחה הזאת איתך. אין לך מעט רחמים,
אני אומר לך, זה אחי מאוסטרליה, ואני בטוח שזאת שיחת S.O.S. בבקשה ממך, מר יחזקאל, תנתק! אוי, אם אחותה של אשתי מתקשרת אליי בשיחת גוביין, אז זה אומר שהיא בצרות צרורות. מר מרדכי, היא אישה, נסה להבין, תרד מהקו בבקשה. אכפת לי כשלג דאשתקד. אם הייתי עכשיו בישראל, הייתי מגיע עד אליך עם אותו אקדח שאני מחזיק עוד משירותי בצבא האדום. תרד עכשיו, תכף ומיד מהקו. או, אתה כרגע איימת ברצח. אני מקווה שמישהו מצוטט בשיחה הזאת. מישהו, כן. אני בדרך כלל נזהר ממילים מכוערות. אני לא יודע בין כמה אתה. אני מניח שאתה הרבה יותר צעיר ממני. אז צר לי לומר לך, אני בגילך כבר הייתי. אני לא בטוח לפי איך שאתה מתנהג שתגיע אי פעם לגיל שלי. או, טיפש, תרד מהקו, שרץ פולני. לפי השעון בזבזתי כבר 200 לירות עליך. זה לא נורמלי. אני מנתק. ואתה? אתה? יש לי רק מילה אחת להגיד לך. יופויומט!